חדשות ספורט, יום רביעי, 6 ביולי. היום בשעה 10 בערב, שידור בערוץ 10, חצי גמר אליפות אירופה בין פורטוגל לוולס. מחר ב-10 בערב, שידור בערוץ 10, צרפת מול גרמניה. ברבע הגמר, פורטוגל ניצחה את פולין 5-3 בביתות 11 מטר. בתום 120 דקות ו-90 דקות היה שוויון 1-1. ווילס ניצחה ברבע הגמר את בלגיה 3-1. כדורגל. קבוצתו של ערן זהבי, גוונגז'ו, הופסה אתמול 1-6 על ידי שלקה. ערן זהבי לא שותף במשחק. כדורגל. טוואטחה רשמית ישחק בקבוצה הגרמנית פרנקפורט. כדורגל משחקי הכנה. במשחק הכנה אתמול ניצחה מכבי חיפה את הקבוצה האלבנית סקנדרבו 2-1. למכבי חיפה כבשו מוגרבי דקה שמינית. גוזלן דקה 79. הקבוצה האלבנית צימקה בדקה 80 בפנדל. כדורגל. אתמול במשחק הכנה ניצחה הפועל באר שבע את הקבוצה הפולנית רוך חושוב ה-1-0 משער של אליניב ברדה בדקה ה-62. כדורסל. היום פורסם לוח המשחקים המלא של היורוליג לשלב הראשון. מכבי תל אביב בשלב הראשון תשחק 30 משחקים, וביורוליג יש 16 קבוצות סך הכל. מכבי תל אביב תפתח את משחקיה במשחק חוץ מול מילאנו בתאריך 13 באוקטובר. אחרי כן, שבוע אחר כך, מכבי תל אביב תארח בתאריך 20 באוקטובר את ריאל מדריד. בתאריך 23 בדצמבר מכבי תל אביב תשחק מול הקבוצה הטורקית דרושפקה, אותה מאמן דויד בלאט. בתאריך 5 בינואר, מכבי תל אביב תשחק ביד אליהו מול הקבוצה הטורקית דרושפקה במשחק הגומלין. מכבי תל אביב תחתום את משחקיה בשלב הנוכחי בתאריך 6 באפריל במשחק ביתי מול פנאתינייקוס. אתמול מכבי תל אביב בכדורסל צירפה לשירותיה את השחקן צ'סקה מוסקבה לשעבר סוני וימס. בעונה האחרונה הוא שיחק גם, או יותר נכון, הוא שיחק בקבוצת פילדלפיה 76. עד כאן חדשות ספורט. להתראות.